האם אתה סובל ממחשבות מטרידות שיקרה משהו רע? האם קשה לך לדעת מהי מחשבה לגיטימית ומהי מחשבה טורדנית ומיותרת? איך יודעים אילו מחשבות בכלל נחשבות לטורדניות ואילו מחשבות הן מצדיקות התייחסות? אני דוקטור אוהד הרשקוביץ, פסיכולוג ומומחה ל-OCD, והיום אני רוצה לדבר איתכם על איך לדעת מתי מחשבה היא טורדנית ולא לגיטימית. נתחיל מזה שלמחשבות טורדניות יש אין סוף תכנים אפשריים. מחשבה טורדנית יכולה להתבטא בתוכן של פגיעה מכוונת באחרים, למשל רצח של אהובים, פגיעה עצמית, למשל אובדנות, פגיעה באחרים בטעות, למשל פגיעה בנסיעה עם הרכב, הידבקות במחלה ופגיעה באחרים כתוצאה, תקיפה מינית באחרים, פחד שיקרה משהו נורא לאחר, הפרה על הדת, פחד לאבד או לשכוח, פחד לבצע מעשה מאוד מביך או לא במקום, דחף לארגן חפצים בצורה מסוימת או סדר מסוים. בנוסף, מחשבות טורדניות יכולות להתבטא בתמונות או בשירים, ולא רק ברעיונות מילוליים. בקיצור, כל תוכן יכול להפוך להיות הבסיס של מחשבה טורדנית. אם כך, איך מבדילים בין מחשבה לגיטימית לבין מחשבה טורדנית שמיותרת? אז התשובה היא לא קשורה לתוכן המחשבה, אלא להתייחסות שלנו אל אותה מחשבה. אין משמעות למחשבה כלשהי מעבר למשמעות שאנחנו נותנים לה. לכולנו לעתים מחשבות מוזרות, מצחיקות, עצובות, עצבניות, מלחיצות, לא הגיוניות. אין אדם שלא חווה מחשבות כאלו. ועצם העובדה שמחשבה קיימת לא מעידה כלום על מי שחשב אותה. ברגע שניתן משמעות שלילית לנוכחות המחשבה ונבהל ממנה, או נבקר את עצמנו על זה שחשבנו אותה, או נסיק מסקנות שמחשבה מעידה עלינו דברים שליליים, אז תגובות אלו תיצור אצלנו בעלה מאותה מחשבה, כשבעלה הזו תגרום למערכת הרגשית לחשוב שהמחשבה חשובה. ואז מערכת הרגשית תציף לנו את המחשבה עוד יותר, אם היא כנראה חשובה. ובכך יצרנו לעצמנו מחשבה טורדנית. אז מה עושים בנדון? אפשר להתמודד לבד עם נוכחות של מחשבות מטרידות. כדי לעזור לאנשים להתמודד עם מחשבות מטרידות, OCD, חרדות ועוד מגוון של בעיות שמפריעות לחיות את החיים במלואם, לקחתי את כל הידע והניסיון הטיפולי שצברתי במשך 20 שנים ויצרתי קורס מקוון לטיפול עצמי בשיטת CBT. אני רוצה לתת לכם כלי אחד חינמי מתוך הקורס כדי שתוכלו להתחיל את הצעד הראשון להתמודדות עם מחשבות מטרידות. וארגז הכלים המלא מחכה לכם בקורס שלי. לחצו על הקישור כדי לקבל את הכלי החינמי כבר עכשיו. רוצים לקבל עדכונים על סרטונים נוספים? לחצו על הכפתור הלייק בפייסבוק או סאבסקרייב ביוטיוב.